פגרת קורונה. התקווה של ילד. כתבה ריקי זקן. נולדתי לעולם הזה. תבינו כבר, העולם של ילדותכם עבר. לכם הייתה ילדות בשחור לבן. לי יש מסך דק. יש לי חברים ברשת, אני יכול לדוג אותם עם אפליקציה מושלמת. אתם גדלתם בשפת הבלי סודות, עם לוח תלול וכיתות עמוסות. רק הזכירו לי מתי זה היה, לפני הספירה, בשנת אנטיוכוס או בשנת התרפפו. ומה חשובה השנה המדויקת? למה צריך ללמוד בעל פה? אם יש לי רשת, ויקיפדיה ומורשת, יש הכל ברשת. כל תינוק היום יודע לגלוש, לחייך למסך ולדפדף בתמונות. כל תינוק היום הוא כוכב רשת. לפעמים נדמה לי שאתם חיים בסרט אחר, שאתם במציאות אחרת, במציאות מדומה. מנסים לתת דוגמה. למען הסדר, רק תדעו שזה לא בסדר, כי אני, על כל הכללים, אני שומר. כל תינוק מכיר את החוקים, כל תינוק יודע איך משחקים. אני משחק ולומד, נסו אתם, תראו שזה עובד. רץ מהר, קופץ, ואם מתחשק לי, מתפוצץ. אני יכול לעוף אם רק ארצה, ולפוצץ כמה בועות שאני רוצה. יש לי אסטרטגיה טובה, קריפרים מוציא מהערובה, הוא מניח מלכודות, אותי אי אפשר לרמות. וחילזון מיילל כמו חתול, כנראה הכל עניין של תרגול, מתעלול מושלם, אני צוחק ואחר כך נרדם. אז כן מעניין אותי לחשוב לפעמים איך נראו פעם, מזמן, החיים, לפני המחשב והאנדרואיד, לפני הטלוויזיה הדקה, בלי סודות, זה מעניין אותי רק לדקה. אבא ואמא, הם לא מורים, הם מלמדים אותי את הדברים החשובים של החיים. יש לי הורים חכמים, מיוחדים ויפים, אבל הם לא מורים, הם הוריי היקרים. יש דברים שאני אוהב ללמוד, ובדברים שפחות, הכיסא שלי רק מתחמם עד ההפסקה, תבינו כבר, גם הזמן שלי יקר. ואם כבר על בית הספר מדברים, כדאי גם שמורים ילבשו תלבושת אחידה, אחרת כל מורה הוא חידה. אז מי המציא את המגעץ ומכונת התפירה? בלי סודות, זה מעניין אותי רק לדקה. אני לא מתגנדר, אני ילד לא סופר ימים, לא אוגר, אני רק מתבגר, יוצא ובא, וממתין ליום הולדת הבא. וכאשר ציפור מצייצת, קוראת לי לצאת, בלי לחשוב פעמיים, אני יוצא להתבונן בשמיים. וכשלבנה פוקחת עיניה, והשמיים עמוקים, אקשיב לסיפורי לילה מתוקים.